הכירו את ננדו. ננדו מספקת פתרון אבטחה מבוסס רחפן אוטונומי, המקנה נקודת מבט חדשה, יעילה, חסכונית וירוקה, ביצוע משימות אבטחה באופן חדשני ופורץ דרך. הפתרון של ננדו מבוסס על מצלמת יום ולילה שמבצעת עיבוד תמונה אונבורד לזיהוי אדם ורכב, מודל אוטומציה המכיל את מערכת הנחיתה האוטונומית ומערך ניהול הטעינה שמעריך את אורך החיים של סוללת הרחפן, מה שחוסך כסף רב ומאפשר בניית פרופילי טעינה מותאמים אישית. גולת הכותרת של ננדו הוא זמן הטיסה של הרחפן, שעומד על עד 70 דקות בכל משימה. בהדגמה שאנחנו רואים עכשיו נראה ביצוע של משימה אוטונומית לחלוטין, המראה, טיסה, זיהוי של אובייקט, עקיבה, קבלת ההתראה, סימון של האובייקט על גבי מפה, ואז המשך המשימה, נחיתה וטעינה. המערכת של ננדו פועלת על פי תזמון משימות או כתגובה לטריגר, כדוגמה התראה של גדר אינטיקטיבית. זמן הטיסה עומד על כ-70 דקות, מקנה את היכולת לסרוק אתרים גדולים, להישאר רלוונטי לניהול אירועים מורכבים ולשמור על זמינות לכל אירוע מתפרץ. מודול האוטומציה בשילוב עמדת העגינה הוורסטילית של ננדו מאפשר להסב כל רחפן לאוטונומי ובכך לבצע מגוון רחב של משימות.